לא, התחלתי חדש, תגידו, מה זה? מה זה העין הזאת? אני לא מבין. מה אתה עושה? ושכחתי לומר כאן גיים מאסטר בעוד סרטון ברול סטארס. נכון. היי, זה אני. שני. אני אוהב לעשות את הסמיילים של פני. אני לא מבין למה אני היחיד בעולם שאוהב לעשות סמיילים בברול סטארס. סליחות, אני באמצע חשבון. טוב, אני חייב. גיים מאסטר. פליז, אני מסיים את הקווסט. כל הכבוד. באמת. נו, כי אין לי אופציה אחרת. חבר'ה, תצילו אותי. הצופים שלי. אומייגאד! קרו קפץ על דריל מול הפנים שלי ועכשיו הוא יהרוג גם שלי. הסרטון השלישי שלי זה רק מה שקרה לפני הסרטון הראשון. לא, דיברתי אליך. כן. קדימה מכונה, תרגי את הקרל. יש! יש! אז השלמתי קווסט. טוב, אז אני רק אעשה את זה. לא.